חיים בין ביתו טיפוחו לבין הצבא יהודו. את מעיינות שניהם מילא זה מתוך רעב, מאותר בשליחות ועטוף בטלית של אמונה וענבה. צביקה היה קצין המבצעים של גדוד הסיור של גולני. הוא נפל ביום ה-13 למבצע צוק איתן, בקרב הקשה של החטיבה בשכונת סג'איה, והוא בן 28. הוריו ואלמנתו מספרים עליו ועל הנצחתו.